כתב, כתבה, ריקי זקן. היום התעוררתי, בכלל לא הבנתי, אם חם לי, אם קר לי. זה היה קצת מוזר, השמש קרצה, הענן שר. לרגע חם, לרגע קר, לא הבנתי שום דבר. הלכתי, יצאתי, לשאול את הפרחים, בוודאי הם יודעים. הם יוכלו לגלות לי, הם יוכלו להסביר, מה פשרו של מזג האוויר. לא הצלחתי לבחור ולא לקבוע, האם לקחת צעיף, האם צריך חובה. זה היה קצת מוזר, לרגע חם, לרגע קר. נחלי אלי עבר. הפרחים ידעו לענות, הם אמרו יש לנו ארבע עונות. תמיד לפרחים יש את כל התשובות. תמיד יש לנו ארבע עונות.